להוריד את האף, להישאר לעמוד. What? You want me to go? טוב, הורים יקרים, אשריכם שהגעתם למעמד הזה, לראות את בניכם, בנותיכם, מקבלים את התורה, את 5 חומשי תורה, ובאמת זה אחרי עמל של שנה שלמה של אות, ואחר כך מילה, ואחר כך משפט, וכל זה מכוון אותנו ללימוד תורה. ואנחנו מתחילים, כמו מסורת של מכינות אורות עציון, ובעצם זו מסורת שעתיקה בעם ישראל, לשנן את הפסוקים של ויקרא, של ספר ויקרא, שמשמיים יצא שזה ממש פרשת השבוע, וכתוב במדרש יבואו טהורים והתעסקו בטהרות. ספר ויקרא זה ספר טהרות, קורבן טהור שעולה להשם, והילדים הם גם טהורים, ובאמת זה הרגשה, אפילו הייתי חסר שבוע, הרגשתי חוסר בתפילה של הילדים, בלימוד תורה שלהם. אז בואו נשמע אותם לומדים את ויקרא ונרגיש באמת איך שהלימוד שלהם עולה לשמיים, והשם מקבל את הלימוד שלכם כמו קורבן. טוב, מוכנים ילדים? כן.